סטולפצ'י, הגרמנים מגיעים, מפרידים אותנו. אני ואבא העובדים, אמא, האחים, סבא וסבתא, לגטו. אבא ואני בורחים ליער ומצטרפים לפרטיזנים. אני מפחד, אבל אני יודע שאבי שומר עליי. הפרטיזנים, וביניהם אבא, יצא להילחם בגרמנים. הוא לא חזר. הגעתי ללודג', שם פגשתי את חברת ההכשרה של השומר הצעיר. ואחרי שהגענו לאיטליה, עליתי על ספינת מעפילים, ואני בדרכי לארץ. סוף סוף הגעתי, זה כל מה שחלמתי עליו, אבל... חסר לי משהו.